מדינת ישראל צריכה לשלוט ולנהל חיים ריבוניים תחת משטר מסודר בכל מקום שבו היא מחזיקה. לא יכול להיות מצב שכל אחד יעשה דין לעצמו בכל חלק מחלקי ירושלים. ומסר אחרון, אני מבקש להעביר לשכנים שלנו מדרום לחמאס. אחד, אל תאיימו עלינו. שתיים, מי שמאיים דמו בראשו. והדבר השלישי, לא משנה מה תגידו, אנחנו נחזיק בירושלים, ואנחנו נחזיק בנגב, ואנחנו נחזיק בגליל, וביהודה ושומרון, ואם אתם תתחכמו, אנחנו נחזיר אתכם למקומות שאני הבאתי אתכם בעופרת יצוקה לפני 12-13 שנה. אנחנו יודעים איך לעשות את זה. جابوه كمان تنين هبايل مجانين رايحين جايين رايحين جايين هذا ومهبول ده ان مش تاع شطبي